טוב, בוא נראה בעזרת השם מה כותב רבי נחמן מברסלב על סוד הגלות והגאולה, מה יקרה באחרית הימים. איך המשיח יבוא ארץ? איך כתוב שהמשיח יגיע? פתאום יבוא אדון בהיכלו. מה זה פתאום? פתאום, פתאום יגיע משיח. כל הגאולות מגיעות, איך הן מגיעות? פתאום, ברגע אחד. ולרוב, על פי רוב, מתי הגאולה מגיעה? אחרי שבן אדם כבר מתייאש, אז מגיע הגאולה. הקדוש ברוך הוא יראה לך שהיה מטרה לכל הקשיים שעברת, והכל היה אך ורק לטובתך. לפעמים בן אדם מרגיש הסתרה, לא הולך לו. אומר, זה נכון, אומר רבי נחמן, וזה נראה הסתרה, אבל זה לא. בזמני הסתרה, הקדוש ברוך הוא נמצא איתך בפנים, אפילו בתוך ההסתרה, שבתוך ההסתרה, שם נמצא השם יתברך, אבל באמת, אפילו בכל ההסתרות, ואפילו בהסתרה, שבתוך ההסתרה, בוודאי גם שם מלובש השם יתברך. מה שהיה הוא שיהיה. צריך לקרוא את הפרשה כדי להבין את זה. מה עבר על יוסף הצדיק? כמה ניסיונות, כמה תהפוכות. אנחנו עוברים אותו דבר. כל בן אדם עובר את כל מה שעובר יוסף הצדיק. מה קרה בסוף? הכל היה לטובה. לכן חשוב שנלמד את הכלל הבא. ויש עניין שהכל יתהפך לטובה. וזה מה שקרה ליוסף, וזה מה שיקרה גם לך, לכל אחד ואחד מאיתנו. פתאום ברגע אחד מגלים האחים שהשליט של מצרים שעומד מולם, מי זה? זה יוסף, אח שלהם. ואז הם מבינים שכל מה שעבר עליהם זה התיקון למעשים שלהם. מסירות הנפש שהם גילו כדי להציל את בנימין, מה היה? זה היה תיקון למחירת יוסף אח שלהם. זה היה התיקון שלהם. קדוש ברוך הוא מבטיח ליעקב אבינו, אנוכי ירד ממך מצרימה ואנוכי אהלך גם עלו. אמנם אתה במצב של ירידה, אנוכי ירד ממך מצרימה, זה מצב של ירידה, אבל אתה לא מתמודד שם לבד. קדוש ברוך הוא תמיד נמצא איתך, בירידות שלך, איתך, עמך ואצלך. הנה השם ניצב עליו. מתי? בזמן הירידה. עליך הוא ניצב ממש. אומר רבי נתן, וזה בחינת מה שהבטיח השם יתברך ליעקב. אנוכי ירד עמך מצרימה, ואנוכי אהלך גם עלו. כשאתה יורד, ואתה יורד אפילו למקום הכי נמוך שבעולם, אני תמיד יורד איתך לשם. למה? אומר המדרש על הפסוק, ועלה מן הארץ, שעלייה די קיים מן הארץ. ככה כותב רבי נתן בליקוטי הלכות. שהעלייה מאיפה היא מתחילה? מהמקום הארצי, מהמקום שנמצא הכי למטה, משם אתה עולה. יעקב אבינו סלל את הדרך לכל הירידות ועליות לדורי דורות, שידע כל אחד, אפילו ירדת למקום שירדת, הקדוש ברוך הוא תמיד יורד איתך, הוא לא משאיר אותך לעולם לבד בירידה. עד רבו נמצא איתך שם עוד יותר. וגם כשאתה נמצא במקום הכי נמוך, הקדוש ברוך הוא שולח לך רמזים וחיזוקים, כדי שתעשה איזו השתדלות שתגרום, שהוא יעלה אותך משם ביחד איתו בחזרה. כמו שכתוב, אנוכי ירד עמך מצרימה, ואנוכי אהלך גם עלו. זה סוד הגלות וסוד הגאולה. מה שיעקב אבינו עבר, עובר באיזה זמן? על כל אחד. על כל אחד ואחד מאיתנו. אחרי כל ירידה, תמיד, תמיד, תמיד יש עלייה. הקדוש ברוך הוא לוקח מכה והופך את המכה לרפואה. סוד הגלות והגאולה זה הסיפור הכללי של עם ישראל והסיפור הפרטי של כל אחד ואחד. אנוכי זה כל אחד ואחד. ירד עמך מצרימה, אתה יורד למצרים, למיצרים שלך, ואתה צריך למצוא שם את אור השם יתברך. תתפלל ותבקש להבין מה השיעור שהקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תלמד, שתתקן. מה הקדוש ברוך הוא רומז לך? כשאני נמצא במיצר, הקדוש ברוך הוא רוצה לרמוז לך משהו. אתה צריך להבין את המסר. אם תסכיל להבין את הרמזים ולעשות את הרצון שלו, אתה תראה, ואנוכי אהלך גם עלו. הוא יעלה אותך משם, עלייה אחרי עלייה. אתה תראה את הגאולה בעיניים שלך. נדמה לך, הרבה פעמים בן אדם מגיע למצב שהוא מרגיש שחס ושלום, עוד שנייה העולם שלו נחרב. רבי נתן מסביר שהגלות הכי קשה שיש לאדם, זה גלות הנפש. אנחנו מרגישים את זה בדור שלנו. הגלות הכי קשה שיש לאדם זה גלות הנפש. הקשיים גוברים, הנפש נמצאת במיצר, אתה מגיע מהמקום הכי נמוך שלך. אז כדאי שתדע שדווקא מהמקום החשוך הזה, הקדוש ברוך הוא ירחם עליך ויושע אותך, במקום הכי חשוך. ככה היה עם יעקב אבינו, ומה שהיה עם האבות זה לימוד לכל הדורות, וככה היה בכל הדורות. כי לא יתוש השם עמו, קדוש ברוך הוא לא נטש, לא נוטש, וגם לא יתוש חס ושלום. כשאתה תרגיש הכי בלחץ ודוחק, הישועה שלך תגיע. כל דוד רחמנה לתו אביד. צריך לסמוך על הקדוש ברוך הוא. אני לא צריך להתייאש ולא צריך לאבד תקווה, הישועה של כל אחד ואחד היא מאוד קרובה לבוא. וזה ממכותיך הרפאיך. דווקא מהמכה, מה זה ממכתך הרפאיך? דווקא מהמכה, משם מגיע הישועה. אדם מקבל מכה, פתאום הוא רואה ישועה גדולה מהמכה הזאת. דווקא משם מגיע הישועה. בא חבקוק, כתוב שבא חבקוק והעמיד הכל על דבר אחד. צדיק באמונתו יחיה. זה הדבר הכי חשוב בחיים. החיים שלך תלויים באמונה. מי שיש לו אמונה, אז החיים שלו זה חיים. כמו שהאמונה היא בלב שלך,
אז ככה אתה צריך להרגיש חיות ושמחה, וזה מה שיקבע. באיזה מהירות תגיע הגאולה שלך? רבי נחמן מלמד את סוד האמונה והשמחה. כשאדם יודע שכל המאורעות שקורים בעולם הם לטובתו, זה הבחינה אם אין העולם הבא. אתה יודע, כל מה שקורה זה לטובתך. גם דברים שנראים לנו לך אורה לא, זה לטובתך, אתה צריך להיות מבסוט ושמח. אם תאמין שמה שעובר עליך הוא לטובתך, אתה תחיה בעולם הזה בגן עדן אמיתי. אתה כבר בעולם הזה תרגיש גן עדן. תבחר איפה אתה רוצה לחיות. בגן עדן או חס ושלום במקום אחר. חיים בלי אמונה זה גיהנום אמיתי. בן אדם שהוא לא מאמין הוא מסכן, אין לו במה לאחז. אין לו במה לאחז. אז אתה רוצה להישאר שם או אתה רוצה לצאת מהמצר הזה? למדת כלל חשוב, אם אתה רוצה לצאת מהגיהנום של החיים שלך, אתה צריך לחזק את האמונה. איך מחזקים את האמונה? איך מחזקים את האמונה? כתוב, אומר בליקוטי מוהר"ן, האמונה היא בחינת תפילה. ככה הוא כותב. התפילה זה סוד היציאה מגלות לגאולה, כי התפילה למעלה מהטבע. כי הטבע מחייב כן, והתפילה מה עושה? לפי הטבע אנחנו רואים דברים רגילים. באה התפילה והיא משנה את הטבע. היא מעל הטבע. התפילה מחזקת את הכוחות של הנפש, היא נותנת תקווה והיא מקרבת את הגאולה. לתפילה ודיבור להשם יתברך יש קבלות שהם גם ההשקעה וגם הפתרון שמיוחדים וטובים לכל אחד ואחד. אלה מניות שמוכיחות את עצמם, מניות שלא יורדות. לפעמים הצער הוא כל כך גדול, ואפילו שאתה רוצה להתפלל, אז התפילה לא יוצאת. בן אדם לפעמים מגיע למצב שגם אם הוא רוצה להתפלל, התפילה לא יוצאת. זה כמו בראש השנה, למה תוקעים בשופר? אנחנו אומרים לריבונו של עולם, ריבונו של עולם, לדבר כבר אנחנו לא יכולים. אז תקשיב, תו, זהו, זה כבר צעקה מהלב. אי אפשר לדבר, עושים את זה על ידי שופר. אז לפעמים בן אדם מגיע למצבים שהוא כבר לא יכול להתפלל. אומר רבי נחמן דש שכל מיני צער וכל האיסורים הם בגלל דבר אחד. מה זה? חיסרון הדעת. ככה כותב רבי נחמן. איזה דעת חסר, אז מה חסר לי בדעה שאני אצליח לשאת תפילה לבורא עולם? כי מי שיש לו דעת יודע שהכל בהשגחה פרטית מהשם יתברך. אין לו שום איסורים, והוא לא מרגיש שום צער שבעולם. תחזק את האמונה, אפילו שאתה לא מבין מה קורה איתך. וככה אתה תצליח להתפלל, וככה אתה תקבל דעת. הדעת תזכיר לך שהקדוש ברוך הוא טוב ומטיב, ואין רע שיורד מהשמיים, ושיש עליך בכל רגע השגחה פרטית, וכל מה שקורה איתך זה רק לטובתך. הרגע שבו חודרת הדעה, זה הרגע שאתה יוצא מגלות לגאולה. אם נכנסה בך הדעת, זה הרגע שבו אתה יוצא מגלות לגאולה. סוף הגלות והגאולה זה עכשיו. אתה תצליח להתחזק באמונה, מי שמחזיק בחבל האמונה, הוא יזכה לגילוי שכינה, לגילוי שכינה. כותב אחד מהאחים הקדושים, נדמה לי שזה רבי אלימלך מליז'נסק, הוא אומר שלעתיד לבוא בגאולה. מה זה גאולת הדעת? כשקדוש ברוך הוא יפרוס לכאורה כאילו חבל אחד מקצה העולם ועד קצהו, כל אחד יחזיק בחבל, ואז הוא ינענע את החבל חזק, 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 וחלק מהאנשים, והרבה מהאנשים יפלו. מי יישאר תלוי על החבל? מי שיחזיק באמונה. מי שמחזיק באמונה, הוא יצליח. ואז נגיד, הנה לו כן וזה, קיווינו לו, ואנוכי הלכה גם עלו. לכן צריך רבותיי לדעת שאנחנו נמצאים למטה, קדוש ברוך הוא נמצא איתנו, והוא בעזרת השם יקיים גם את ההמשך של הפסוק. ואנוכי עלך גם עלו, מהמצב שאתה נמצא, אתה תעלה גבוה גבוה. בזכות מה? דבר אחד, בזכות האמונה. זה סוד הגלות, אבל זה גם סוד הגאולה לפי רבי נחמן.